Listen to this leaked video from 2001 where Netanyahu is already mapping out today's massacre. קודם כל, לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מחריבות, שהמחיר יהיה כבד מנשוא. כרגע המחיר לא כבד מנשוא. זו התקפה רבת היקף על הרשות הפלסטינית. זה פחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב פה וצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם. רגע, אבל אז השוק מהעולם יגיד מה אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. הם אומרים שהם בעדינו, אבל כאילו... לא יכולים. אז אם אנחנו עושים לזה משהו, אז הם... יש שווה, אני מניח שהם אומרים משהו. 80% מהאמריקאים תומכים בה. זה אבסורד, יש לנו שם תמיכה כזאת, ואנחנו אומרים מה נעשה עם הממשל ההוא היה כמו פלסטינים בצורה קיצונית. לא פחדתי להתאבד שם. לא פחדתי להתאבד עם קריטה שם. לא פחדתי להתאבד עם אותו.